שמח לראות את כולכם פה, אתכם. מי שעוד פה לא נרשם ככה, נתעורר עם איזה קהוטור. מי שצריך לחכות לו בשביל שנירשם? בשביל להירשם? בהחלט. יופי של פיוק. אוקיי, בואו נתחיל. חזרה על שבוע 5. מבוא לאלקטרוכימיה. ומתחילים. An oxidized species is oxidized. כולכם עניתם? לא נכון. Oxidized species, או מולקולה מחומצנת, זה מולקולה שתרמה אלקטרון, כלומר יש עכשיו חוסר של אלקטרון. יאללה, טוב, ככה אתם בהתחלה. מוכנים? שאלה מספר 2. How can we calculate the electrical potential of a system at different temperature? התשובה הנכונה היא נרנס איקוויישן, שיש לנו שם תיקון לטמפרטורות שונות, לא סטנדרט. אם יש כל שאלה, אפשר כמובן להרים את היד. נופרת השטיקי. אוקיי. יפה מאוד. ניר וקטיה ממשיכים להוביל. בואו נמשיך. שאלה 3 מתוך 8. In the reaction below, which are the reduced and oxidized form? מי המולקולה בצורה המחוזרת ומי בצורה המחוזרת? האם זה היון הכסף? מה זה, לא רואים את זה, נכון? למה נו? אוקיי. יון הכסף הוא המצב שבעצם חסר לו אלקטרון, הוא בעצם תרם כבר אלקטרון. כלומר, זה המצב המחומצן, והכסף סוליד, אטום הכסף, הוא המצב שיש לו בעצם את האלקטרון הזה, הוא המצב המחוזר. אוקיי. Next. According to Nernst's equation, a spontaneous reaction will occur when? מתי תקרנו תגובה ספונטנית על פי משוואת נרנסט? כאשר E0 קטן מ-0, כאשר דלתא E גדול מ-0, דלתא E גדול מ-0, או E0 גדול מ-0. אז תקופה ספונטנית כאשר השינוי באנרגיה הוא בעצם גדול מאפס. ויש לנו פה שינויים בהולכה. קטיה, מובילה. אוקיי, הכל צמוד. שאלה מספר 5. The electrical double layer is modeled as... איך אנחנו מדלים את אותו אלקטריקל דאבל לייר, מה שנוצא להגיד את הפרקודה, ודי הלמורטס לייר, הוא יצ'אפ לייר, הלמורטס לייר, הלמורטס לייר, הלמורטס לייר, לא, אה, עוד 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 עוד
Helmholtz layer ועוד אחד דיפיוז layer. אוקיי. ניר, אתה מדרדר. אוקיי, אלון עולה באש. Can we calculate delta G0 of an electrochemical reaction? אכן דלתה G0 שווה למינוס NF דלתה EF. זה מצב, בגלל שאנחנו מדברים פה על דלתה G0 ולא דלתה G, אבל במצב סטנדרטי. אוקיי? במצב כזה אנחנו מקבלים תלות ב-E0. כל הכבוד. ומוכנים, שאלה מספר 7. Which measurement tool Alexander Volta used to quantify the electric current intensity? איזה מכשיר הוא השתמש? בשביל לא יודעת, עצמת ה... זה מכשיר מלא, האם זה עצמאות, האם זה מטר, האם זה על השון? בעצם נכון, זה אכן משתמש באצבעות או בלשון, פלוקה לא, פלוקה זה... בעצם שמרדף לוולטמטר, אז זה בסלנק, מה שנקרא. ומוכנים, רגע, תראה את המצב הציוני, אלון, אתה באטרף. מוכנים, שאלה אחרונה, הכל עוד אפשרי, והופ, How a lemon can power a light bulb? כיצד הוא יכול להדליק? אז רובכם הייתה נכון, על ידי חיבור פני ומסמר, ולא על ידי שימוש בטריה AA, ותכף נתכנס לזה, בואו נראה, עם מקום שלישי, מקום שני, רן, מקום ראשון, הבנתי, איך אני מחזיר פה, נשאר. אוקיי, אז לכל בוקר טוב לכולם, מקווה שכולם ככה עשו מתיחות על הבוקר. שאלתי איך אפשר להדליק לימון עם נורה, אז האמת שבדיוק בשביל השבוע הזה הכנתי את הרקע, נשתמש בו. רקע הזה. ומאחורי אתם יכולים לראות את כל התהליך, איך אפשר להדליק נורה עם לימון. מי שמעוניין יכול להיכנס ללינק הזה, זה בהחלט אולי תקופה טובה. להדליק אורות, נורות עם לימונים, על ידי שימוש בפני, שזה הנחושת, עשוי נחושת, אנחנו מתמשים בנחושת, ובמסמרים. בדרך כלל מסמרים גלוונים מצופים בניקל, ואז אנחנו בעצם מקבלים הפרש פוטנציאלים על ידי הנחושת מצד אחד, והניקל מצד שני. כל מי שגם בקורס אצלי בביולטוכימיה, השנה היה אמור לעשות את הניסוי הזה, אבל אנחנו לא עושים, בדרך כלל אנחנו עושים את הניסוי הזה, וזה בהחלט כיף. אוקיי, אז נתחיל עם יחידה 6, שבוע שעבר היינו איזושהי הכנה מסוימת לקראת האלקטרוכימיה,
מבוא, בסיס, באלקטרוכימיה. אני מזכיר לכולם, מי שצריך, יש לו שאלה כלשהי או רוצה להגיב, יכול דרך הפרטיסיפנט, יכול להגיד yes, no, go slow, go faster, צריך לסקת קפה וכדומה, או להרים גם את היד, ואז אני בעצם מאפשר את השאלות. אז היום אנחנו בעצם משתמשים באותם עקרונות, ועכשיו אנחנו בעצם נסתכל ביחידה הזאת, איך אפשר לבוא ולהשתמש באותם עקרונות בשביל לפתח שיטות חדשות לחישה. אז אנחנו ננסה היום להבין איך אותו אנליט, אותו מולקולה שאנחנו רוצים לזהות, כאשר היא באה במגע עם המתמר שלנו ומקבל אות. וננסה להבין באמת איך ברמה הפיזיקלית-כימית, איך האות הזה נוצר, בשביל שנדע בסופו של דבר איך להשפיע עליו בצורה פיזית. אז נדבר היום על סוגים שונים של מתמרים אלקטרוכימיים, וננתח דוגמה של מעבדה לשבב אלקטרוכימית, וכמובן נעבוד בקבוצות. אז חישה אלקטרוכימית או זיהוי אלקטרוכימי מבוסס על שלושה סוגים עיקריים. יש לנו את המתמרים או החיישנים הפוטנציומטרים, המתמרים הוולטמטרים והמתמרים הקונדקטומטרים. עכשיו, על פי השמות בלבד, מישהו יכול להגיד לי לפי איזה כל מתמר, איזה אות נפלט או נמדד אתם מצפים לקבל? מישהו רוצה לנסות? מטר חשמלי. כן, ניר. השאלה הייתה, אני אחזור לשאלה, יש לנו פה שלושה מתמרים, איזה אות אפשר לקבל על פי כל מתמר? מה אתה אומר, ניר? פוטנציומטר סנסור. הראשון התנגדות, השני מתח והשלישי זרם. רגע, הראשון מה? התנגדות. התנגדות, אוקיי, השני? מתח. מתח והשלישי? זרם. אוקיי, אז ניר אמר שהראשון התנגדות, השני מתח והשלישי זרם. אוקיי, למי שואל, יש עוד רעיונות? כן, ניצן. אני אומרת הראשון פוטנציאל. רגע, חייבת להגביר את הכל, מה? אני אומרת שהראשון פוטנציאל. אוקיי. השני מתח והשלישי מוליכות. הראשון פוטנציאל, השני מתח והשלישי מוליכות. אוקיי, אז יש לנו פה בעצם פוטנציאל ומתח, אנחנו קצת מתייחסים את זה בקרון לאותו דבר, אבל יש פה איזשהו כיוון גם משלים עם ניר. יש לי מישהו עוד רעיון? אף אחד? מישהו חושב שיכול לנסות? אם אמרנו, ניצן אמרה שהפוטנציומטר זה פוטנציאל, כאשר ניר אמר שזה זרם, צריכה התנגדות, וולטמטריק זה מתח, וקונדקטומטריק זה מוליכות, או זרם, או מוליכות. מישהו עוד רוצה לנסות? על הבוקר, קדימה. טוב, אז בגלל שמתח ופוטנציאל מבחינתנו זה אותו דבר, פוטנציומטריק סנסורס הם מודדים לנו שינויים במתח. וולטמטריק סנסורס דווקא מודדים לנו שינויים בזרם, ותכף אנחנו נבין גם למה, כאשר קונדקטומטריק סנסורס או קונדקטומטרי או מוליכות, הם מודדים לנו אימפדנס, עקבה, או מוליכות, בעצם מוליכות זה אחד חלקי העקבה, אימפדנס. ואנחנו עכשיו נבין איך כל אחד, ניכנס לעובי קורה שכל אחד איך הוא בעצם עובד. אז יש לנו חיישנים פוטנציומטרים, בדרך כלל הם בנויים מאיזשהו מקור מתח, והם בנויים משתי אלקטרודות,
אלקטרודה אחת שנקרא לה ה-working, W, ואלקטרודה השנייה שנקראת ה-reference. כאשר באמצע קורה לנו התהליך, המגע עם האנליט שלנו, ואנחנו מודדים את הפרש המתחים. כלומר, המתח שנמדוד הוא המתח על גבי ה-working, הפוטנציאל על גבי ה-working, פחות הפוטנציאל המתח על גבי ה-reference, על גבי נקודת הייחוס. למשל, יש לנו פה תמונה, עבודה של קיאנגן לונג ולונג, שיש לנו איזושהי אלקטרודת רפרנס ואלקטרודת טסט, כאשר אנחנו מודדים את ההפרש פוטנציאלים בין מה שקורה על גבי הטסט, פחות מה שקורה על גבי הרפרנס, עם הפרש מתחים, כאשר בשביל לשמור על הקשר, קשר איוני בסופו של דבר, יש לנו בעצם איזשהו גשר מלח ביניהם שמחבר על ידי, מחבר בין שתי התאים על ידי מעבר מלחים. פה יש לנו תמונה של אותו חיישן, פה את הסכמה ב-C, ב-D זה החיישן עצמו, בעצם אפשר לראות שני חורים של בתוך PDMS, פולידימטיל סילוקסן, זה חומר גמיש שאפשר ליצור על ידו, על ידיו, מבנים שונים, אנחנו נמד עליו בשבועות בהמשך, אלקטרודה אחת, אלקטרודה שנייה, ופה באמצע בעצם סימנון מקווקו, כי לא כך רואים את אותו גשר מלח. ואז אנחנו מנסים להבין, אוקיי, איך אנחנו יכולים לקשור את מה שקורה בתוך אותו תא לפוטנציאל אלקטרוכימי, ובשביל זה אנחנו מדברים על אותו נרנסט, אותו נרנסט שלמדנו עליו, כאשר אנחנו רוצים למצוא איזשהו ריכוז של, במקרה הזה, ריכוז של איזשהו מתחים, מולקולה מסוים. רגע, כן. כאשר על פי נרנסט, במשוואת נרנסט, אנחנו יודעים שאותו מולקולה, אותו אנליט, יש לו תגובה אלקטרוכימית, כלומר הוא נמצא במצב מחוזר, מצב שהוא משקל במצב מחומצן בצורה איונית, במצב מחוזר בצורת אטום על גבי אלקטרודה, בעצם צו שהוא משקל על ידי אטום מעבר אלקטרונים, ועל פי נרנסט, התלות של הפוטנציאל על אותה אלקטרודה טסט, תלוי ב-E0 של אותה תגובה, ועוד RT חלקי ZF, LAN, האקטיביות או הריכוז של היון עצמו של האנליט שלנו. פה בצורה יותר פשוטה, ב-25 מעלות, יצאנו 25 מעלות, הפכנו את הלן ללוג, מקבלים את ה-E שווה ל-E0 ועוד 0.059, זה אותם 59 מיליוולט חלקי Z, כפול לוג הריכוז. שאלות לגבי זה. ואז נשאל את השאלה, רגע, אם אותו יון הוא אנליט שלי, איך אני יכול למדוד, איך, אוקיי, אני רוצה לשאול אתכם, וקחו לזה איזה שתי דקות מחשבה, מי שיודע את התשובה יכול להרים את היד, איך אנחנו יכולים, איך המתח שאנחנו נמדוד, יהיה תלוי בריכוזים הולכים ועולים של אותו אנליט. אז קחו לזה דקה שתיים, מי שכבר יודע את התשובה יכול להרים את היד, ואני עוד פעם חוזר לשאלה, במקרה שיש לנו ריכוזים הולכים ועולים של אותו אנליט שלנו, יונים של אותו אנליט המולקולה, איך יראה הפוטנציאל, הסך הכל הפוטנציאל של התא שאנחנו נדוד עבור אותם ריכוזים הולכים ועולים? קחו דקה שתיים לחשוב על זה, ולהצביע מי שרוצה לענות. אם השאלה לא מובנת, אפשר תחצו על Go Slower.
קדימה, אני רוצה לראות תשובות. אם לא תנסו, לא תדעו. עוד, עוד. איך יראה המתח הכולל של התא כתלות בריכוזים הולכים ועולים של אותו אנליט? איך תראה עקומה? קדימה. אין פה תשובה לא נכונה, כי זה ניחוש, או ניחוש מושכל מה שנקרא. אוקיי, קדימה. טוב. עוד מישהו חושב שיודע? אז בואו נתחיל. ניר, מה אתה אומר? המתח יעלה. אם אנחנו ניקח את ה-X בתור הלוג של הריכוז, אז זה יהיה לינארי. אוקיי. ענבל, מה את אומרת? גם את אותו דבר תכלס. אוקיי, גיל. גם, זה מה שחשבתי עליו. אוקיי, אלון. גם, אותו דבר. אוקיי, אלון, איך ראית, איך, תוכל להוליך אותנו, איך ראית את התלות הליניארית הזאת? קודם כל, זו התשובה הנכונה. תהיה תלות ליניארית הולכת ועולה כתלות בריכוש לאנליט. אלון, בוא תוביל אותנו איך ראית את זה. מה שמשתנה זה הריכוז של, של האנליט, ויש לו מקדם קבוע, זה ממש משוואה של קו ישר. אוקיי. אז אתם בטוחים שזה קו ישר? מי שחושב שהתלות היא ליניארית? מי שחושב שכן, מי שחושב לא. יש לכם yes, no. מי שחושב את השאלה, מי חושב שזה תלות לינארית, מי חושב שזה לא תלות לינארית? yes, no. וואה, זה ממש צמוד. אז שישה חושבים שזה yes, ארבעה חושבים שזה לא. אז בואו נראה. יובל, למה את חושבת שזה לא? לא יודעת, בגלל הלוג האמת. לא יודעת בגלל הלוג נראה. כן, צודקת לחלוטין, כן נראה לך, כן יודעת. זה אכן בגלל הלוג. ומה שאנחנו רואים פה, בעצם התלות היא ליניארית בלוג של הריכוז. הרי זה הנוכחות של נרנסט. ולכן אנחנו נראה תלות לינארית הולכת ועולה. הפוטנציאל של האלקטרודה הזאתי, הוא יהיה, ילך ויעלה כתלות בלוג הריכוז, אנחנו נחשב את הפוטנציאל פה, פחות הפוטנציאל באלקטרודת הייחוס. כן, ניצן. האמת שהצבעתי קודם בזמן ששאלת, כי רציתי לשאול אם אתה שואל כתלות בריכוז או בלוג הריכוז. אז זה נראה לי משנה את התשובה של רוב האנשים פה. אוקיי. אז אם כבר את שאלת שאלה שכבר שאלנו, אני אשאל אותך שאלה, מה שנקרא. ישראלי עונה בשאלה. אוקיי, אז ראינו שהתלות היא הולכת ועולה כתלות בלוג. מה יהיה השיפוע של אותה עקומה? כתלות שציר ה-X זה הלוג? כן. זה 0.059 חלקי Z. פנטסטי. אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו, תודה רבה, ניצן, תודה רבה לכל מי שענה. אז פה בעצם ראינו שיש פה תלות על פי אותו נרנס, שמראה לנו במצב ששיווי משקל, כשאנחנו מודדים מתח על גבי, על גבי מתח תא, בנוכחות שתי אלקטרודות, ואנחנו רואים פה שאותה נוכחות אומרת לנו שככל שהלוג הריכוז של אותה מולקולה שמגיבה אלקטרודת הטסט הולך ועולה, גם המתח עולה בצורה ליניארית. אוקיי.
עכשיו, במאמר עצמו, אוקיי, במאמר עצמו, שאנחנו לא עברנו עליו, אז אני אספר לכם אותו בקצרה, היה, כן, היה דוגמה לגבי מעבדה על שבב ששלחו למאדים, לטיסת חלל, כי בגלל שאנחנו רוצים לבוא ולמחזר את השתן של האסטרונאוטים למי שתייה, אז התוך הישן אפשר להם לדעת מה הרמות של יונים שונים שנדדו בתאים שונים, בשביל לדעת האם המים כבר מותרים לשתייה. עכשיו, התוך הישן עובד בדיוק אותו באותו הצורה, עם אותה משוואת נרנסט, שמודדת את הריכוז של אותם יונים, אותם מלחים, והדלטאי שלנו נתן את הריכוז המלחים, הפוטנציאל על גבי האלקטרודת הטסט, פחות הפוטנציאל גבי אלקטרודת הרפרנס שנמצאת כאן, ומקבלים את אותו הפרש פוטנציאלי. השאלה שלי כזאת פה, בתמונה כאן, יש שלושה חיישנים, לשלושה איונים שונים. איך אפשר לקבל את הסלקטיביות של כל אלקטרודה לאיון השונה, לאיונים השונים? כי בסופו של דבר, בתמיסה כאן, עבור כל אחד מהם, התמיסה, האלקטרודה, באה במגע עם כל האיונים. אבל איך אנחנו נוכל לגרום לכך שהשינוי במתח יהיה אך ורק מהיון שאנחנו רוצים למדד, למדוד? בואו קחו איזה שלוש, איזה דקה, שתיים, ומי שיודע את התשובה שירים את היד. מי שרוצה שאני אחזור על השאלה, שחץ על go slow. השאלה הייתה, אם כל אלקטרודה באה במגע עם כל היונים, איך אנחנו גורמים לכך שהמתח של אלקטרודה ישתנה אך ורק מהסוג יון מסוים אחד? יש לנו גיל שיש לו אורך שהוא יודע? מי עוד? קדימה. איך אנחנו יוצרים את הסלקטיביות פה לאלקטרודה, או במונחים שאתם מכירים, איך אנחנו מייצרים, מהו האלמנט המזהה עבור אותו מטמר, עבור אותו חיישן? אנחנו מנסים לחשוב מי, מה, איזה חומר יכול לגרום לכך שיגרום לנו שינוי בין היונים השונים, למשל יונים של כלור, יונים של סודיום, נטרן, כלומר, מה יכול להיות שונה ביניהם, שאנחנו יכול לגרום לכך שנקבל נגיד אות רק מכלור, ולא מנטרן, מה אותו פרמטר שונה ביניהם? אפשר להבדיל ביניהם, איזשהו מאפיין פיזיקלי, כימי, שיכול לגרום לכך שנוכל לראות הבדל ביניהם. אוקיי, אז גיל, מה אתה אומר? חשבתי על שני כיוונים שונים, כאילו, חשבתי על מעבדות שעשינו הפרדה בין חומרים, אז התבססנו גם לפעמים על מטען חשמלי שונה, בין המולקולות, וגם לפעמים שאתה, נניח, רוצה להריץ את זה על דף כזה, שכחתי את השם שלו, SDS נראה לי, אז גם מתבססים על גודל של המולקולות. על ג'ל, כן. על ג'ל, כן, על ג'ל SDS, אז גם מתבססים על
על ההבדל בגודל, במסה המולרית. עכשיו בעצם אפשרות להפריד את זה על פי, או איזשהו, העיקרון ההפרדה, יהיה על סמך מטען, או גודל, יפה מאוד, יפה מאוד. כן. ניר, מה אתה אומר? גם לפי מטען חשמלי, נגיד נטרן, לעשות לו תגובת חמצון חיזור עם מישהו עם מטען חשמלי שלילי, ואז הדלתאי מאוד גדול, ומול הכלור זה דלתאי מאוד קטן. עוד פעם, אוהב אני, תגובת חמצון חיזור עם היון? עם היון מול, נגיד עם הנטרן, מול רכיב אחר עם מטען חשמלי שלילי. אוקיי, אז זה בעצם לא תגובת חמצון חיזור, כי תגובת חמצון חיזור בעצם אתה רוצה לחמצן את הכלור, להפוך אותו לכלור גזי, לקחת ממנו את האלקטרון, אתה מדבר בעצם איזושהי תגובה שתלויה מטען. כן. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אני תכף אני רוצה לשמוע את אלון, אני רוצה את אלון פלמור, מה החומר הזה שיכול לגרום להפרדה הזאת? אלון, מה אתה אומר? איך חשבתם את אולי על פשוט חומר שתן לך תגובה ספונטנית, ספציפית לחומר שאתה רוצה לבדוק? למשל? אם יש לך שתי אלקטרונות לצורך העניין, אז באמת לפי המטען שאתה רוצה לבדוק. כמו שהמטען יהיה גדול יותר, אז יש לך תגובה ספונטנית סתם של 3 וולט, לעומת 1 וולט, סתם אני דבר, פה מילי וולט לצורך העניין. אוקיי. אז אוקיי, אז יש איזשהו קונצנזוס על פי המטען, אבל איך אנחנו יכולים לגרום לזה? מה אותו חומר שיגרום הפרדה על פי מטען? אלון, ברוסילובסקי. חומר עם פוטנציאל חיזור נמוך יותר מהחומר, מהאנליט שלנו? פוטנציאל חיזור נמוך, מה הכוונה? הוא בעצם, מה, ייקח את האלקטרון מהכלור? או הפוך, כן. אוקיי. כלומר, משהו שיגיב עם הכלור, עכשיו, אם אנחנו לוקחים אלקטרון מהכלור, או שאנחנו בעצם תגובה אלקטרוכימית, אנחנו יכולים לקבל כלור דיאטומי, שזה גז. תמיר, אתה גם רוצה, אמרת המטען החשמלי, יש לך רעיון לאיזשהו חומר כזה שיכול להפריד על פי מטען החשמלי? לא, אוקיי. אז אני רוצה לסכם, אתם בעצם אמרתם פה הפרדה על פי מטען חשמלי, נכון מאוד, איך אנחנו גורמים לכך שאת ההפרדה במטען חשמלי? אמרתם תגובה אלקטרוכימית שאיזשהו חומר שיגיב עם כלור. כלומר, בעצם יגיב עם הכלור ואז ינטרל אותו. כלומר, לא נקבל יוני כלור. עכשיו, גיל אמר בהתחלה איזשהו עקרונות הפרדה, ועל זה נוטה בעצם להתמקד יותר. מה שבעצם השיטה קיימת היום להפריד על פי מולקול, על פי מטענים שונים, הן דווקא מברנות שמצפים על גבי אלקטרודות, והמברנות האלה יכולות להיות, עם ההפרדה על פי מטען, הן בעצם טעונות במטען חיובי, במקרה שאנחנו רוצים להוריד או למנוע מהיונים, מהקטיונים להיכנס, ובמקרה של יון הכלור, הממברנה שמצפה את האלקטרודה, בעצם ממברנה חדירה, והיא טעונה במטען חיובי. ואת מאפשרת ליון הכלור לחדור דרכו ולתת את הפוטנציאל, הפוטנציאל בעצם של האלקטרודה ישתנה רק בגלל השינוי ביוני הכלור במטען השלילי שמשתנה על גבי האלקטרודה. אז כל הכבוד לכל מי שענה, יש שאלות לגבי הדוגמה הזאת? אני לא כל כך הבנתי איך זה נחשב ספציפי. הספציפי הוא נותן לנו בעצם אפשרות להפריד בין יוני הכלור ליוני הנטרן. הנטרן הוא בעצם טעון חיובית, הכלור הוא טעון שלילית, ולכן אם יש לנו איזשהו אלקטרודה שבשביל שיון יוכל לגשת אליה ולהיות על פני השטח שלה, ולשנות את המתח על פי אותו נרץ, היון הזה צריך לעבור כאן לכל מברנה שטעונה חיובית. ולכן יונים חיוביים, או קטיונים, בעצם יידחו על ידי אותה מברנה.
ורק יונים שליליים יעברו דרכה. אבל אם יש לי הרבה יונים שליליים, אז בעצם אני לא באמת בודקת רק משהו אחד, אני בודקת את כל היונים השליליים. נכון מאוד. אז אם בל פה עלתה נקודה מאוד מאוד חשובה, הספציפיות היא לא מלאה. המצב כיום שהספציפיות היא לא מלאה, כלומר, אוקיי, סיננו, קטיונים יוצאים החוצה, לא חודרים, סליחה, מקבלים, אופס, סליחה. אוקיי. אותם יונים, אותם אניונים חודרים פנימה, אבל רגע, יש לנו פה לא רק יוני כלור, יש לנו גם אניונים אחרים שיכולים להיות, שגם כן נמצאים בתוך מלחים אחרים שנמצאים בתוך השתן. ואז במצב כזה מה שעושים, קודם כל מאפיינים את החיישן עצמו בנוכחות היוני כלור, ריכוזים מלחים ראשונים, אבל בנוכחות ריכוז מסוים של יוני כלור ובריכוזים הולכים ומשתנים של אותם יונים מפריעים. כלומר, מקיילים את החיישן עבור ריכוזים שונים של כלור, אבל בנוכחות ריכוזים שונים של המפריעים, מה שמקבלים תלות אחרת של המתח של האלקטרודה, ולפי זה אפשר, מנסים בעצם, בעצם לפצות על השפעה של יונים, מקרה זה אניונים אחרים, מפריעים. עוד שאלות לגבי זה. זה היה מובן? אוקיי. Go slow, אוקיי. ואני אחזור פעם על ההסבר. אניונים יחדרו פנימה, דרך האמברנה תאונה חיובית. עכשיו יש לנו לא רק את יוני הכלור, אנחנו רוצים לזהות את ריכוז יוני הכלור, אבל יש גם אניונים אחרים שיכנסו ויתרמו לפוטנציאל הפוטנציאל האלקטרוכימי שאנחנו מודדים על פי נרנס. ואז אנחנו בעצם לא נוכל לבוא ולהפריד על פי הפוטנציאל הזה, רגע, מה הגיע מהכלור ומה הגיע מיונים אחרים. ולכן בשלב הקיול, אם קודם ראינו שאנחנו מעלים את הריכוז של יוני הכלור ומקבלים תלות בלוג, מה שעושים זה מודדים את הריכוז ההולך ועולה של יוני הלוג, של יוני הכלור בנוכחות ריכוז מסוים שמפריע, ובעצם לפי זה מודדים את התלות ורואים שיש לנו בעצם שיפועים אחרים, ועל פי בעצם מנסים לקבל עקומת קיול יותר נכונה בנוכחות אותו מפריע, שתורם גם הוא לפוטנציאל של האלקטרודה. אוקיי, עוד שאלות? טוב. אז פה אנחנו רואים את אותו חישוב, אותו בדיקה של ההפרעה, כאשר הסלקטיביות מתבטא על ידי איזשהו קבוע, ועוד פה אתם רואים משוואת נרנס, ו-A זה היון שאנחנו רוצים למדוד, וסיגמה K כפול A, זה איזשהו K קבוע סלקטיביות כפול הריכוז של היון המפריע. כלומר, שפות לנו גם כמה יונים ולכן זה רץ על J. זה נקרא ניקולסקי אייזנמן אקוויז'ן, שהיא מראה את התלות של הפוטנציאל בריכוזים שונים של האנליט, אבל גם בתוספת מסוימת של הפרעה של יונים שונים שגם כן מפריעים לפוטנציאל, גם כן משפיעים על הפוטנציאל. כאשר אותו K הוא הפוטנציומטריק סלקטיביטי קואפישנט שמראה את הסלקטיביות
עבור אותו אנליט, אותו A. בנוכחות מפריע J. ואנחנו בעצם מקלים את הקומה, מציירים את אותה קומת קיול, מודדים את הפוטנציאל כפונקציה של מינוס לוג הריכוז, מקבלים תלות סיגמודיאלית, ובמקרה הזה אנחנו בעצם מודדים את ה-limit of detection, לא בצורה שלמדנו עד עכשיו, אלא לא על ידי המקום שבו התלות הליניארית חותכת את ציר ה-Y, אלא על ידי השקה של התלות הליניארית באותו עלייה לוגריתמית, והשקה של אותו מצב התחלתי כאשר אין לנו השפעה על הפוטנציאל, והמפגש, חיתוך, חיתוך הקווים האלה, הישרים האלה, ייתן לנו את הערך של אותו limit of detection. שאלות לגבי השקופית הזאת, לגבי הסלקטיביות ולגבי ה-limit of detection. אוקיי. אוקיי, אז דיברנו על פוטנציומטריק סנסורס, סנסורים שמודדים את המתח, כלומר איך אפשר להתמיר את הנוכחות של מולקולות או ריכוזים שלהם לשינויים הפוטנציאל. עכשיו נדבר על הסוג השני שזה וולטמטריק, שמודד בעצם על ידי שינוי של מולקולות, אנחנו מודדים שינויים בזרם. בשביל זה אנחנו משתמשים בתא אלקטרוכימי קצת שונה, הפעם בשלוש אלקטרודות, יש איזשהו מקור מתח, יש לנו אלקטרודת ה-working, עבודה, ששם אנחנו מודדים, שם אנחנו נמדוד את הזרם שהתקבל, בתגובה עם האנליט, אלקטרודת ה-reference, הייחוס, שבעצם מאפשרת לנו לשמור על מתח מסוים על גבי אלקטרודת העבודה, כי זה הפרש הפוטנציאלים, וכאשר הזרם, שזורם דרך האלקטרודת העבודה, כי אני קודם הרי לא זרם זרם. המערכת הייתה בשיווי משקל. הגיע לפרש פוטנציאלים, לא זרם זרם במעגל. במקרה הזה יש מעבר של זרם, והזרם זורם דרך איזשהו מד זרם, חזרה דרך הקאונטר, חוזר חזרה לתמיסה, בעצם סוגר את המעגל. פה אפשר לראות את הסכמה יותר מציאותית, יש לנו אלקטרודת עבודה, עם אלקטרודת ייחוס, כסף כסף כלוריד, נמצאת בדרך כלל בתוך זכוכית שהיא עם איזשהו פילטר שלא מאפשר מעבר של איונים לתוך התמיסה, בין התמיסה הפנימית לתמיסה החיצונית, בעצם שומר את הפוטנציאל על גבי האלקטרודה בצורה קבועה. ואז אם אנחנו משנים את הפוטנציאל כאן ביחס לכאן, אנחנו נדע שאנחנו בעצם שומרים את זה קבוע, ורק זה משתנה. ויש לנו את הקאונטר, שדרך הפוטנציוסטט, אותו מכשיר חשמלי שמאפשר שינוי הפוטנציאל גבי אלקטרודה ביחס לרפרנס ומודד את הזרם שמתקבל, מאפשר חזרה לאותה אלקטרודת קאונטר, אלקטרודת עזר. עכשיו, מה קורה לנו גבי אלקטרודה? עכשיו, פעם אנחנו משתמשים בעיקרון אלקטרוכימי אחר, הפעם הוא לא נמצא בשיווי משקל, ולכן נחפש למדוד את הזרם שקורה כתוצאה מתגובה אלקטרוכימית על גבי אלקטרודה, כתוצאה מתגובת חמצון חיזור, ויש איזושהי מולקולה מסוימת, שהיא מצב מחומצן, אנחנו בעצם נספק לה אלקטרונים דרך אלקטרודה, והיא תהפוך להיות מצב מחוזר, ואז למדוד בעצם זרם קתודי, זרם חיזורי. או מקרה אחר, שבעצם ניקח, האנליט עצמו יהיה במצב המחוזר, נחמצן אותו על גבי אלקטרונים, אלקטרונים תיקח אלקטרונים, במקום במקרה הזה שנתנה אלקטרונים, הפעם היא תיקח אלקטרונים, תהפוך את המולקולה למצב מחומצן, והפעם נקבל זרם, זרם הפוך בכיוון, זרם חמצוני, זרם אנודי. שאלות לגבי החלק הזה?
ואז אנחנו שואלים את הנושא, אוקיי, יש לנו איזשהו אנליט מסוים, אנחנו יודעים שעובד תגובת חמצום חיזור, איך הזרם שמתקבל תלוי באותם אנליטים, באותם מולקולות. והתלות היא על פי חוק פרדי, משפט פרדי, שהזרם עצמו תלוי במספר, במולים, מספר האלקטרונים של המולים שעוברים בתגובה, N אלקטרונים, כפול F שזה קבוע פרדי, כפול השטף של מספר המולקולות שמגיעות ליחידת זמן לכיוון האלקטרודה. רגע, מה זה אומר לנו? זה אומר לנו בעצם שאם הרבה מולקולות יגיעו ליחידת זמן ויגיבו על גבי אלקטרודה, נקבל זרם גבוה. ואם הקצב, השינוי הזה של המולקולות ליחידת זמן יהיה נמוך, נקבל זרם נמוך. אז בואו נראה איך הזרם נראה במצבים שונים. שואל לגבי השקופית הזאת, האם חוק פרדי ברור? אוקיי. אז בואו נראה, בואו נראה מה קורה כאן. לדוגמה, חיישן וולטמטרי, איך ייראה? יש לנו בעצם איזושהי אלקטרודה, אלקטרודת עבודה, שיש לה עדה הרבה מולקולות במצב מחוזר, וכאשר ב-E1 הן לא מתחמצנות, כלומר לא מוסרות אלקטרון, וכאשר אנחנו משנים את הפוטנציאל ל-E2 של אלקטרודה עצמה, אלקטרודת העבודה, בצורה קבועה, המולקולות מתחילות להתחמצן, כלומר מקבלים זרם אנודי. איך ייראה לנו הזרם? כתלות בזמן. להזכיר לכם, הפוטנציאל בעצם בצורה קבועה על גבי האלקטרודה. קחו איזה דקה, שתיים, ומי שידע את התשובה, כמובן שירים את היד. אני חוזר על השאלה. יש לנו תא אלקטרוכימי, איזשהו אלקטרודה שנמצאת בתמיסה עם האנליט שהוא במצב מחוזר. ואנחנו בעצם ב-E1, אנחנו לא משפיעים על האנליט, אנחנו לא מחמצנים אותו, וכאשר אנחנו משנים את הפוטנציאל בזמן T0 ל-E2, אנחנו בעצם מתחילים לחמצן אותו. כלומר, מתחילים לקבל זרם מאותם אלקטרונים שעוברים לאלקטרודה, כלומר זרם אנודי, אז איך יראה הזרם כפונקציה של הזמן עבור אותו פוטנציאל שהוא כרגע בצורה שהוא קבוע כפונקציה של אותו זמן? איך יראה הזרם? יישאר קבוע, לא? מה? הוא לא יישאר קבוע? רגע. אז בואו, מי שרוצה לענות ירים את היד, ובדיוק הזמן להפסקה קצרה, אז תחשבו על זה בהפסקה, מי שיש לו את התשובה שכבר ירים את היד, וכשנחזור מאותה הפסקה, נעבור ונראה מה התשובה הנכונה. אז עכשיו 10, בואו נחזור ב-10:05 דקות. מי שיודע את התשובה כמובן, שירים את היד.
אוקיי. אז יש לנו ניר. מה אתה אומר? איך יראה הזרם כתלות של... כפונקציה של הזמן? נראה לי זה יראה גאוסי כזה. קודם תהיה עלייה ואז ירידה של הזרם. בחזרה לאפס. זאת אומרת בעצם תהיה עלייה ואז ירידה. אוקיי. אורן, מה אתה אומר? אני חושב שהזרם יהיה קבוע דווקא. קבוע. אוקיי, מעניין. תמיר. אני חושב שהוא ידעך. שזה מה? זה מדעך, כאילו יתחיל מגבוה וירד לאט לאט. אתה יכול לדבר יותר חזק? כן, אני חושב שהזרם ידעך, כאילו יתחיל מגבוה וירד. אוקיי, הזרם ידעך. סביון, מה את חושבת? אני חושבת שזה יהיה מין פרבולי כזה, עולה ואז יורד. אוקיי. עוד מישהו רוצה להגיד דעתו? אוקיי, אז אני לא אגיד לכם את התשובה, כי אנחנו קודם כל נסתכל חזרה על המשוואה. רגע, לא. כאן. הזרם עצמו, נכון? תלוי ב-N כפול F, שזה מבחינתנו במספרים גבוהים, אבל הוא שווה בעצם לשינוי שמספר המולקולות שנמצאות ליד אלקטרודה, כפונקציה של הזמן, מה שנקרא oxidation rate, במקרה הזה. אז בואו ננסה לחשוב מה יקרה. ברגע ש... בואו נגיד, בזמן של E... כשיש E1, הריכוז עצמו, אין שינוי בריכוז על גבי האלקטרודה, כי שאף מולקולה לא מתחמצנת, נכון? אז הריכוז, השינוי בריכוז הוא אפס. אוקיי, אז באמת, אז בהתחלה אין לנו זרם, אוקיי? עכשיו אנחנו מסתכלים מה קורה מפה. ברגע הזה, אנחנו מעלים את המתח. עכשיו, בגלל שיש בכל מקום, יש את המולקולות, ובזמן אפס אנחנו מתחילים לחמצן את אותן מולקולות, כל האזורים על האלקטרודה בעצם תנויים לקבל מולקולות מהנלית ולחמצן אותם. לכן הקפסיטי או כמות המולקולות יחידת זמן או אוקסידיישן רייט יהיה מקסימלי. ולכן אנחנו נקבל בהתחלה זרם מקסימלי. עכשיו לאט לאט, ככל שעובר הזמן, יש פחות ופחות מולקולות מגיעות לאלקטרודה. וזה בגלל ש... זה לא בגלל ש... קצב החמצון יורד, אלא בגלל, או בעצם היכולת של האלקטרודה לחמצן יורד, אלא בגלל שלאט לאט בעצם יש פחות מולקולות מגיעות בגלל שיש דיפוזיה. המולקולות לוקח להם זמן להגיע לאלקטרודה, ולכן אותו שינוי ליחידת זמן הולך וקטן. ולכן התשובה הנכונה, מי זה? אלון? לא, מי היה התשובה מקודם וברח לי? אוקיי, מי שהיה שם? אני התשובה הנכונה שהזרם ילך ויקטן כתלות בזמן. אז מה שאנחנו רוצים בעצם להסתכל על מצב כזה, זה לא על ריכוז האנליט, אלא השינוי של האנליט כתלות בזמן. שאלות לגבי וולטמטריק סנסורס, כפי שאנחנו אומרים לקונדקטומטריק. אוקיי. אז אמרנו פוטנציומטריק סנסורס, מסתכלים משיווי משקל על המתח, על פיננס, המתח של כל האלקטרודה, בוולטמטריק דיטקשן אנחנו מסתכלים על איך הזרם נראה, בעצם איך השינוי של המולקולות ליחידת זמן ליד האלקטרודה. ועכשיו מסתכלים על דוגמה לסוג השלישי, שהוא נקרא קונדקטומטריק או אימפדומטריק סנסורס. קונדקטומטריק
מהשורש מוליך, הולכה, עם פדומטריק מהשורש הקווה, מעקב, או התנגדות. עכשיו, יש שני סוגים של מודלים, שני סוגים, או שני עקרונות חישה לסוג של קונדקטומטריק סנסור. גישה אחת, היא אומרת, אוקיי, יש לי בעצם דבר שנקרא אינטרדיגיטל, או אינטרדיגיטייטד אלקטרודס. בעצם אלקטרודות בצורה של מסרק, שצד אחד האלקטרודה, בעצם זה אלקטרודה אחת, שהולכת פה עם מוליכים עד הסוף, כאילו עד הסוף, וצד שני של אלקטרודה שבעצם משלימה אותה בצורת מסרק. ואז מודדים את הפרש, אוקיי, על פי חוק אום, אנחנו יודעים שהמתח שווה ל-I כפול R, המוליכות זה 1 חלקי התנגדות, אוקיי? ולפי זה אפשר לקבל בעצם את אותו, המוליכות שווה אותו, אותו קאפה, שזה ה-Specific Conductivity, כפול שטח האלקטרודה, חלקי המרחק בין האלקטרודות. אותו D חלקי A, זה הוא נקרא סל הקונסטנט, סל קונסטנט, בעצם המרחק והשטח של האלקטרודה, היחס ביניהם, נותן איזשהו ערך מסוים קבוע, שנקרא סל קונסטנט, והקאפה זו אותה מוליכות ספציפית שתלויה בריכוז היונים בתמיסה, כפול המטען שלהם וכפול הריכוז, כפול כמות המולקולות, היונים בתמיסה, כפול האקטיביות שלהם וכפול בעצם המטען שלהם, זה חיובי או שלילי, לפי הגודל של המטען, הכיוון של המטען, סליחה. עכשיו, כל זה מבוסס על העיקרון שאנחנו בעצם משפיעים, מפעילים מתח מסוים קבוע בין האלקטרודות, ומודדים את המוליכות שמתקבלת בין האלקטרודות. המוליכות, ופה מדובר על מוליכות יונית, שאותה מוליכות יונית היא תלויה לנו באותו קאפה, שזה תלוי בריכוז היונים שנמצאים בתמיסה. כלומר, אם יהיה לנו הרבה יונים, קאפה תהיה גבוהה יותר, כלומר, המליחות תהיה גבוהה יותר. או אם נגיד נמדוד את המתח, והזרם שמתקבל, ונחלץ ממנו את ה-R, ומה-R נחלץ את הקונדקטיביות, נוכל לדעת ולראות תלות שתלויה באותו קאפה. אז זה צורה אחת, זה מודל אחד, שבו אנחנו יודעים שאנחנו רוצים למדוד שינוי מוליכות של תמיסה, למשל שינוי pH, או למשל שינויים במלחים המסוימים. שאלות לגבי השקופית הזאת. לגבי המודל הזה. אוקיי. הדרך השנייה היא לא דווקא למדוד את המוליכות היונית בין שתי אלקטרודות, אלא דווקא למדוד מה קורה על גבי כל אלקטרודה. הדרך שינויים באותו electrical double layer. שאם אתם זוכרים אותו electrical double layer, יש לנו איזושהי צורה של קבל, פה ההנחה שהיא קבל, ויש לנו איזשהו diffuse layer של שינוי בריכוז הקטיונים והיונים ליד האלקטרודה. והפעם אנחנו עושים את זה בצורה אחרת, אנחנו בעצם במקום לתת מתח קבוע, זאת הזרם אנחנו בעצם נותנים מתח שהוא משתנה בזמן, בעצם מתח בצורת סינוס, מתח AC, ומודדים את הזרם שמתקבל
כתוצאה מאותו מתח שאנחנו נותנים. עכשיו, אם אנחנו מקבלים את זה בעצם זרם מסוים, זרם אמפליטודה, תדר ואיזשהו הסתה, איזשהו פאזה. כאשר האימפדנס הוא שווה למתח שנתנו, חלקי הזרם שנתנו, שמדדנו. כלומר, מקבלים פה איזשהו Z0, איזשהו גודל, איזשהו מגניטוד של העקבה, וסינוס אומגה T חלקי סינוס אומגה T ועוד פי. פי זה אותו הפאזה. לא, אין לי את זה כאן. אז בעצם הביטוי בסופו של דבר שהתקבל, שה-Z עצמו, אם אנחנו נפתח את זה על פי התאמה, פירוק של סינוס אומגה T וסינוס אומגה T ועוד פי, נפרק את זה לאיברים ממשיים ואיברים מדומים, נקבל ש-Z עצמו הוא תלוי באיזשהו איבר עקבה ממשית, ועוד איזשהו איבר עקבה מדומה. ועד מה שאנחנו עושים, בעצם אנחנו... שואל, אני חושב לכתוב את זה. Z שווה לאיזשהו Z real I כפול Z imaginary. ואז אם אנחנו בעצם, וכל פעם, כל זה הגיע, מכך נתנו מתח בצורת סינוס, כי נתנו את הזרם שמתקבל. והפרענו את הזרם, את ההרכבה שהתקבלה, לחלק ממשי וחלק מדומה. ואז אנחנו נסרטט את התלות של ההרכבה המדומה כתלות בהרכבה הממשית, עבור תדרים שונים, אנחנו נקבל איזשהו צורה מסוימת, תלות מסוימת בשניהם, ואיך הם תלויים עבור תדירויות שונות. הצורת הצגה הזאת נקראת נייקוויסט פלוט, או תרשים נייקוויסט. ועכשיו תכף אני מחבר את זה חזרה, אם אנחנו מסתכלים על המעגל הזה, אם אתם זוכרים, אנחנו דיברנו על כך שאפשר למדל את האלקטריקל דאבל לייר לאיזשהו קבל ונגד במקביל, ואליהם בעצם מחובר נגד בטור, שהוא מבטא את ההתנגדות של התמיסה. אותו קבל מהווה את הכיבול של הדאבל לייר, R, אותו נגד במקביל, מבטא את אותו התנגדות של ה-charge transfer, כלומר, כמה קל לאלקטרונים לעבור מהמולקולות המחומצנות מחוזרות לאלקטרודות בחזרה, ואיזשהו איבר שנקרא W, איבר ורבורג, שמבטא בעצם איזשהו דיפוזיה של המולקולות, ואנחנו לא ניכנס לזה כרגע. הדיאגרמה הזאת, המודל הזה של אלקטריקל W, נקרא רנדלס סל, או במקרה הזה, בגלל התוספת של ה-W, נקרא modified רנדלס סל. אוקיי, ואז מה קורה? איך אנחנו משתמשים במידול הזה? עכשיו, אני אשנה חלק חזרה, אני אנסה לחבר את זה חזרה. אנחנו יודעים שקורה משהו על גבי האלקטרודה. משהו שמשפיע על אחד הפרמטרים של האלקטריקל דאבל לייר. כלומר, נגיד, יש לנו איזשהו מיסוך מסוים, איזשהו מולקולות חמצון חיזור, שמוסרת אלקטרון לאלקטרודה, ומשהו בעצם על ידי כך שיש לנו חישה, זיהוי מסוים, הוא גורם לכך שיותר קשה להם למסור אלקטרונים או לקבל אלקטרונים מאלקטרודה.
במקרה כזה, מה יקרה לאותו R charge transfer, התנגדות המעבר מטען מהמולקולות לאלקטרודה, מה יקרה לו? האם הוא יגדל או האם הוא יקטן? האם הוא יגדל? בואו, מי שחושב שכן יענה yes, מי חושב שלא יענה no. אתה יכול לחזור לשאלה? כן, נחזור לשאלה. אנחנו דיברנו אותו electrical double layer, על אותו אלקטרודה עצמה. יש לנו איזושהי אלקטרודה מסוימת. כאשר יש פה, באזור הזה זה אלקטרודה, באזור הזה זה התמיסה, ויש איזשהו אזור שהוא יותר טעון חיובית, ואזור שהוא יותר טעון שלילית, אותו הקבל, שאנחנו יכולים בעצם למדל בצורה של קבל, כאשר כאן הקבל, כאשר יש לנו פה איזשהו נגד במקביל, שהוא נקרא לו RCT, שהוא כמה קשה לאותם אלקטרונים, אותם מולקולות חימצור חיזור, למסור או לקבל אלקטרונים, זה אותו קבל, ויש לנו נגד בטור. כמו שאתם רואים, בעצם ציירתי את הסכמה הזאת, את הדיאגרמה הזאת, בצורה יותר פיזיקלית על גבי האלקטרודה, ולגבי התמיסה עצמה. אותו electrical double layer שדיברנו על השבוע שעבר. עכשיו, אם זה אותו קיבול, ברח לי על... אוקיי. אם זה... ברח לי. אוקיי. לא רואה פשוט את העכבר, אני אנסה לסגור את זה. אוקיי. אז אם C זה אותו הקיבול דאבל אר שתלוי בריכוז של היונים, של האלקטרוליט, של המלחים, RCT הוא תלוי בעצם במולקולה, עוברת חמצון חיזור, שעוברת תהליך חמצון חיזור, שמוסרת או מקבלת אלקטרונים מהאלקטרודה, עוברת למצב מחומצן, למצב מחוזר. השאלה שלי כזאת, איך אני חושב שזה עבור חישה? אוקיי, יש לנו איזושהי מולקולה מסוימת, שמוסרת אלקטרון, עוברת חמצון לגבי אלקטרודה. אנחנו יודעים שכאשר האנליט נמצא, הוא גורם למולקולה הזאת, הוא מקשה עליה למסור אלקטרונים לאלקטרודה. מקשה עליה להתחמצן. האם אותו RCT שהיה לפני, כלומר לפני שהופיע אנליט, שהיה קל יותר למולקולה, למולקולת חמצון חיזור למסור אלקטרון, האם אותו RCT אחרי שמופיע אנליט, עכשיו יותר קשה לנו יותר מולקולה למסור אלקטרון, האם ה-RCT יעלה או ירד? אז השאלה בעצם האם הוא יעלה. מי חושב שכן יענה yes, מי חושב שלא יענה no. אימא, זה לא בחירות לממשלה. תרגישו חופשי להשתתף. אוקיי, אז בואו נראה. נועה, למה את חושבת שכן? רק אני אשאל שאלה, עוד הפעם, ספיר ביקשה, השאלה היא אם אותו RCT, כאשר האנליט מופיע, ויותר קשה לאותה מולקולת חמצון חיזור למסור אלקטרונים, האם RCT יעלה? נועה, למה את חושבת שהוא יעלה? כי ההתנגדות יורדת. כי ההתנגדות יורדת. כלומר, את טוענת שככל שכתוצאה מהנוכחות של האנליט, קשה יותר למולקולה למסור אלקטרון, לכן ההתנגדות תרד. מה זה אומר בעצם קשה יותר למסור אלקטרון? נועה, מה את אומרת? עוד פעם, אתה יכול לחזור לשאלה האחרונה? אוקיי. הקושי לתת אלקטרון, או יותר נכון,
אני אחזור בשאלה שלי, בעצם ההתנגדות היא כמה קשה למסור את האלקטרון. ככל שהתהליך חמצון הוא יותר, צריך להשקיע ביותר אנרגיה, יותר מתח, ככה ההתנגדות היא יותר גבוהה. ולכן הכוונה היא שאם התשובה הנכונה שהיא ההתנגדות בעצם תעלה, בגלל שכרגע למולקולה יותר קשה למסור את האלקטרון, ולכן יש התנגדות יותר חזקה לאותה מסירת אלקטרון. לכן אותו RCT יעלה. כן, גיל. בסרטוט שציירת מקודם, איפה ה-W? לא הבנתי. אוקיי, אז הורדתי את ה-W, זה איבר הדיפוזיה, אוקיי? איבר הדיפוזיה, אני לא אתייחס אליו כרגע, כי אני רוצה שבעצם תביאו את הבייסיקס. איבר הדיפוזיה, הוא בעצם נמצא בתוך האזור האלקטריקל דאבל לייר, באותו אזור של הקבל לוחות, ולא בתמיסה. עכשיו פה אתן לכם דוגמה מסוימת. יש לנו גדיל DNA, איזשהו פרוב, איזשהו גדיל DNA, איזשהו רצף מסוים, רצף ל-RNA של הווירוס הקורונה. עכשיו, הוא הרצף המשלים שלו. כאשר יהיה נוכחות של רצף ה-RNA של הקורונה, שהוא משלים לאותו גדיל, נקבל קישור ל-double-stranded DNA-RNA. כאשר על אותו קצה של DNA או RNA יש בדרך כלל מולקולות פוספט, מולקולות תאונה שלילית. אז כאשר תקרה היברידיזציה של RNA ה-DNA, בעצם סך הכל המטען השלילי על גבי האלקטרודה יעלה. עכשיו אני אספר לכם את כל הסיפור הזה, כי יש פה איזושהי מולקולה מסוימת, אם דיברנו קודם על מולקולה, עם האנליט שלנו, זה ה-RNA של הקורונה ויירוס, המולקולת חמצון חיזור היא אותו מולקולה פה פריצנית, פרוצנית, בעצם מולקולה שעוברת למצב של 3 מינוס ל-4 מינוס, המצב שלה ב-3 מינוס זה המצב המחוזר, צריך המצב המחומצן, והמצב שלה ב-4 מינוס המצב המחוזר, תוספת אלקטרון. והיא אוהבת לבוא ולמסור אלקטרונים על גבי האלקטרודה. אממה, כאשר אין היברידיזציה, כלומר אין את אותו RNA, את אותו אנליט, קל היחסית לגשת לאלקטרודה, היא נתקלת באיזושהי דחייה אלקטרוסטטית מינימלית בין הקבוצה הזרחנית על גבי ה-DNA, והיא יכולה לעבור דרך אותה שכבה של DNA ולמסור אלקטרונים. יש לה עדיין איזשהו R מסוים, RCT מסוים. כאשר יש לנו היברידיזציה, אותה מולקולה שהיא תאונה שלילית, עכשיו יותר קשה לה לחדור, כי המטען השלילי על גבי האלקטרודה גדל, ולכן הדחייה האלקטרוסטטית, הכוח שלו גדל, מה שגרם לכך שאותו R, כלומר היכולת של המולקולה לעבור ולמסור אלקטרון, היכולת שלה קטן, כלומר היא צריכה הרבה יותר פוטנציאל, הרבה יותר אנרגיה בשביל לעבור את אותו דחייה אלקטרוסטטית, ולכן ה-R של אותו R שאנחנו מודדים הוא גדל. ככה בעצם השתמשנו באותו מודל, באותו, על ידי כך שאנחנו יודעים שעל ידי היברידיזציה יש שינוי במטען, בנינו מערכת שיכולה לגרום לכך שנמדוד שינוי ב-R charge transfer. שאלות לגבי המודל הזה, לחזור על זה, מה שלא ברור. כן, ניר.
המעבר משליל יחיד לדו סלילי, זה משהו ספונטני, זה... לא הבנתי איך זה קורה. זה תגובה, היא לא ספונטנית, היא תגובה כתוצאה מכך שלארנה עצמו יש איזשהו רצף, רצף מסוים, ואנחנו תכננו, אנחנו יודעים מה הרצף הזה, אגב, יש כבר את הריצוף של הקורונה וירוס בצורה מלאה, גם כל המוטציות שלו, אנחנו בעצם מתכננים רצף DNA, שיהיה קומפלמנטרי, שישלים את הרצף של ה-RNA. ועד כתוצאה מכך, כאשר הפרוב עצמו, זה נקרא הפרוב, ה-DNA, הוא נמצא קשור לאלטרודה, ויש את ה-RNA שלנו בעצם עובר בתמיסה, או חש את, את הפרוב, יש כישורים קובלנטיים, אלטוסטטים גם, ואופ, נקשר עליו ויוצר את DNA הבודיזציה. זנח על השאלה? כן, תודה. עכשיו, מי ששרד עד לכאן, אני רוצה ללכת, שנייה, לסגור את כל הרעיון הזה, ולראות איך משתמשים בשיטה הזאת, כי במקרה שיש לנו תא כזה, מה שנקרא Modified Random Cell, קבל ונגד במקביל עם עוד נגד בתור, וכאשר נפתור את העקבה של כל המעגל הזה, נפתור אותו ל-Z imaginary ו-Z drill, ונצייר את זה על גבי אותו Nyquist plot בתדרים שונים, נקבל חצי מעגל וזנב קטן. אלה עבור תדרים נמוכים, וזה עבור תדרים גבוהים. כי כאשר תדרים גבוהים, מה שאנחנו בעצם מקבלים, זה קצר. כלומר, תדרים מאוד מאוד גבוהים, המתח, ההפרש מתחים בעצם משתנה בצורה מאוד מהירה, כך שהזרם מעדיף לעבור דרך הקבל, ומקבלים אך ורק ערך של התנגדות, שהיא ה-R1, שהיא ה-R-Solution שלנו. כאשר עוברים לתדרים ממוצעים, תדרים יותר תדרים יותר בכיוון ה-100 הרצים, אנחנו מקבלים בעצם התנגדות שבנויה מ-R2 ועד R1. הזרם זורם בדרך R2 ועד R1. כלומר, הנקודה פה, שהיא אך ורק בתדר שייתן את הנקודה כאן, היא תלויה ב-R2 ועוד R1. והזנב הזה הוא בעצם כתוצאה מה-W. כלומר, מה שאני רוצה להגיד הוא שהשיטה מסתכלת על כך שאנחנו מודדים את האימפדנס בתדרים שונים, אנחנו בונים מודל, במקרה הזה מודל של רנדלס, שאנחנו מתאר לנו את ה-Electrical Double Layer, וכאשר אנחנו מציגים אותו בצורת נייקוויסט, אנחנו יכולים בעצם להסתכל על הנקודות האלה ש... המעגל, חצי מעגל חוצה או מפגש עם ציר ה-Z-Drill, ולפי ערך כאן אנחנו בעצם יכולים לחלץ את R1 או את R2. בעצם אנחנו מחלצים את R2, שזה אותו R-Char Transfer, נוכל פתאום לראות האם אותו R השתנה לפני שאוספנו את ה-RNA ואחרי שאוספנו את ה-RNA. אוקיי. שאלות עד כאן. שאלות בכלל, דיברנו על שיטת חישה פוטנציומטרית, מודדת את ההפרש פוטנציאלים, שיטת מדידה וולטמטרית, מודדת את הזרם, שיטת מדידה קונקטומטרית, שמודדת את השינויים במוליכות של המערכת האלקטרוכימית. כמה? קל או קשה להעביר את האלקטרונים. שאלות עד כאן, לפני שאנחנו מתחילים את המתחלקים לקבוצות. רוצים שאני אחזור על משהו. אוקיי.
אז כולם יכולים לפתוח את המאמר. אנחנו נצא להפסקה של, אתם מה, נצא להפסקה של 5 דקות, ואני אראה את השאלות, בינתיים כדאי גם שתעלו את השאלות אצלכם. אני אחלק אתכם לקבוצות, כמובן להגיד לי מי שנמצא ביחד, ואחרי 5 דקות האלה בעצם מתחיל 10 דקות שבו תשבו ותקראו את המאמר, ואני אחלק את השאלות ביניכם. אז בואו נצא 5 דקות, נחזור ב-10:40, להודיע לי בהפסקה מי שיושב ביחד.
הדר? כן. שתי האנשים שהיו איתי בקבוצה, הם רצו עזרה ממני, אמרתי שאני לא יכול לתת להם עזרה, הם ביקשו שאולי תצוות אותם מחדש, מכיוון שהם כולה שתי אנשים, הם ביקשו לקבל ציוות מחדש, אני עכשיו פשוט מנסה לאתר אותך. למה שאני ביקשו? זה בסדר, אני אשר כל כך. אוקיי. מתי שיהיה לך זמן, יש כמה שאלות אליך, אבל רק שאתה פנוי, כי זה לא דוחף. אוקיי.
אני למה הצטרפתי לפה? אוקיי. באיזה קבוצה הייתה, גיל? האינטרנט שלי נפל, אז זה הוציא אותי. רגע, אתה קבוצה 2, נכון?
השרים לאשר את חידוש המפגשים המשפחתיים פרשננו מתן חודרו. לקראת הדיון הזה, משרד האוצר פרסום לוח שאפתני ש... מה קורה, דורון? בסדר, אם יש לך זמן, עכשיו תגיד. מה הנושא? מה? מה הנושא? יש כל מיני דברים ביחס לקורס שצריך לדבר עליהם. אז אחר כך.
אתם סיימתם? כן. אוקיי. טוב. אז איזה קבוצה הייתם? 3. איזה? 3. אז בואו תגידו שנייה לגבי שאלה 3. כאילו, מה התשובה? כן. אמרנו שזה חיישן מסוג הוולומטרי. אלמנט המזהה זה בעצם החיידק. המטמר זה האלקטרודות. והאות שמודדים אותו זה הזרם. אוקיי. אז זה נכון כמעט הכל. הנקודה שפה במקרה יש מקרה ספציפי שלא כל כך הסברת את המטור, אבל המטרה היא להראות שיש פה שני סוגי מטמרים. יש מטמר אחד שזה אלקטרודה, המטמר הראשי, שבאמת נכון, הוא יוצר את הזרם האלקטרוכימי, ויש עוד מטמר משני שזה החיידק עצמו, שהוא בא להטמיר את הנוכחות של רעלן לאות, לאיזשהו מולקולה כימית שישר עכשיו למדוד אותה. אז המטמר המשני זה החיידק, שבתוכו האלמנט המזהה, כלומר מה שהאנליט, החומר הג'נוטוקסי נקשר אליו, זה הפרומוטור. מה? אפשר עוד פעם? כן. יש המטמר המשני שזה החיידק, שמטמרה שלו להטמיר את נוכחות של רעלן למולקולה כימית שישר אפשר למדוד, אז זה המטמר המשני, שבתוכו האלמנט הזה זה מה שבעצם נקשר לאנליט, שזה החומר הג'נוטוקסי. שמה, מה נקשר בתוך החיידק לחומר הג'נוטוקסי? החומר חודר לתוך החיידק, ומפעיל בעצם נקשר לאותו פרומוטור, אותו מקטע DNA, שכתוצאה מהקישור אליו הוא מתחיל לבטא את הרפורטר ג'ין, שזה אותו האנזים, אתם הייתם בשאלות, כן, אותו אנזים אלקן פוספטז. חזור משהו? איפה איבדתם אותי? החיידק מתחיל לבטא את הרפורטר, נכון? נכון. הרפורטר שזה האנזים. נכון. ואז... בנוכחות הסובסטרט... אז הם נקשרים. בנוכחות הסובסטרט לאנזים... אם זה מקרה של אלקלין פוספטאז, אז זה PPP, פארמינופניל פוספט. אז התוצר מתקבל זה PPP, פארמינופנול. אותו PAP... התוצר המתקבל זה מה? פארמינופנול. PAP. זה התוצר? לא, זה הסובסטרט. PAPP זה הסובסטרט. PAP, בלי ה-P בסוף, בלי הפוספט, פוספטז בעצם מוציא פוספט. ואני מתקבל עם PAP. מה הסובסטרט של אלקלין פוספטז? לא, זה הגיוני שלא הבנו, כי אנחנו לא התעסקנו עם ה-PAPP, התעסקנו עם ה-PAPG. אז לא עברנו על זה בכלל. נכון. אז מה הסובסטרט של בטא גלקטוזידז? PAPG. ומה התוצר? לא ידעתי שיש תוצר. חייב. אם יש לו תוצר, יש לו תוצר. אז תוצר הוא PAP. בשני המקרים אז? כן. אוקיי. פארמינופנול. עכשיו, אותה מולקולה בעצם, קודם כל בתוך החיידק, אותה מולקולה עכשיו בעצם נכנס הרעלן, הגיב עם המקטע ה-DNA, נוצר האנזים, ובסופו של דבר, בתוכנית הסובסטרט, נוצר גם התוצר שזה PAP. ה-PAP עכשיו עובר דיפוזיה החוצה, מגיע לאלקטרודה, אופ, מוסר אלקטרון, יוצר זרם. רגע, אם יש לנו בשני המקרים את אותו תוצר, למה צריך גם את ה-IQ וגם את ה-NA? שני רעלנים שונים. כי ה-NA הוא בעצם רעלן לא כזה מסוכן. הם מגיבים לחיידקים שונים. לא, סליחה. אה, זה שני, אוקיי. סבבה.
היא תצטרך גנים אחרים בשביל שיגיבו אליה. הפרומוטורים אחרים. IQ רעלן הרבה יותר מסוכן מ-NA, בוא ניקח, זה הסיבה. בסדר, אני גם מקודם התבלבלתי בין רעלן לחיידק, סבבה, זה מה שאנחנו מחפשים. כן. לזאת. אז מה אמרנו? אז אמרנו בעצם, מגיע רעלן, ה-IQ עובר נחת לחיידק, מגיב עם הפרומוטור, מה שגורם, מאקטב אותו, ומה שגורם לביטוי של האנזים בית הגלקטוליטאז, ואז אנחנו עושים את הסובסטרט לבית הגל, מקבלים את התוצר, שזה PAP, שהוא פועל אלקטרוכימית, הוא בעצם יוצר את ה... הוא מתחמצן על גבי האלקטרודה ומצר זרם. אוקיי? כן. טוב. בואו...
שוטי, תעשה לי שנייה סרטון, קצר, פליז. לא, רק להראות לסבתא שלי איך מעתיקים. איך רוצה לנו ככה, שוטי? מה, את יכולה לעשות ככה.
רק מחכים לקבוצה האחרונה שתצטרף אלינו. אוקיי, בואו נתחיל את השאלות. רגע, נעשה פה, הנה המאמר, פנטסטיקו. אוקיי, אז לפני שנתחיל לענות, נתחיל עם קבוצה אחת, שאלה אחת. לאיזה צרכי עולם אמיתי עונה המעבדה על שבב? במטרה לזהות כל מיני רעלנים במים. אוקיי, נכון. המטרה היא בעצם זוהית כל מיני רעלנים במים, ופה בעצם השתמשו בחיידק. מעניין מאוד. עכשיו, לפני שאנחנו נתקדם, למה? בוא נלך לשאלה 3. שאלה 3, קבוצה 2. מהם מרכיבי החיישן, אלמנט מזהה, מתמר או תמדית, לאיזה קטגוריה שייך החיישן? בעצם החיישן הזה יודע לזהות רעלנים במים על ידי בקטריות שהונדסו, לפי מה שהבנתי, הם הונדסו גנטית במיוחד כדי לקלוט את הרעלנים האלה, וברגע שיש נוכחות של רעלנים, אז הם יוצרים איזשהו זרם חשמלי. לא נראה לי שבמאמר ירדו ממש לעומק איך זה קורה, אבל זה מה שהבנתי שקורה. אוקיי. האנליט זה כמובן הרעלנים במים. כן. מה עוד שאלו שם? מה האלמנט המזהה? מה המתמר? מה התמדיד? המתמר הוא בעצם לוקח אות כימי והופך אותו להיות חשמלי. אני... כלומר, מה הוא? כימ... פיזית? לא, איזה רכיב הוא? האם הוא החיידק, האם הוא אלקטרודה? המתמר? מה הוא? הוא האלקטרודה. אלקטרודה? אלקטרודה, כן. ומה אלמנט המזהה? זהו, זה לא כל כך הבנו מה הכוונה אלמנט מזהה, כאילו, הקישור שנוצר בין ה... חיידקים למולקולות רעלנים האלה, כאילו, מה הכוונה לאלמנט מזה, כאילו? אוקיי, אז מה, בעצם מה שנותן את הסלקטיביות ל... בוא נגיד, לזהות רעלן מסוים, שזה
רוצה להראות לכם פה, אתם רואים את המצגת? זה מצגת שהאמת ש... מי שלא שם לזה הייתה עבודת הדוקטורט שלי, מצגת שנתתי לפני 10 שנים, ומה שאנחנו רואים בעצם פה, רואים את, את איך החיישן עצמו עובד. יש איזשהו רעלן מסוים. עכשיו, החיידק עצמו הוא מתמיר את הנוכחות של הרעלן לאיזשהו מולקולה כימית. לכן, החיידק עצמו הוא מתמיר, אבל מתמיר משני, כי אותה מולקולה כימית, בסופו של דבר, תבוא ותתחמצן גבי אלקטרודה ותיתן סיגנל. כלומר, האלקטרודה זה המתמיר הראשי. והיא עושה את זה על ידי כך שיש לה איזשהו חלק שהוא סנסינג, איזשהו רכיב סנסינג, שזה מקטע DNA שימצא על גבי בתוך החיידק, זה ההנדסה הגנטית, מקטע DNA שנקרא פרומוטור ג'ין, שהוא מגיב לנוכחות הרעלן, נקשר אליו, וברגע שנקשר אליו הרעלן, הוא בעצם מתחיל לאקטב ייצור של גן אחר, גן שנקרא רפורטר ג'ין. ואותו גן תוצר הוא בעצם מה שיהיה, אותו רפורטג'ין מייצר את האנזים שלאחר מכן בנוכחות הסובסטרט שלנו יתקבל תוצר. אז בואו נראה מה קורה בצורה יותר ברורה. שרעלן, הוא מגיע, הוא נקשר לאיזשהו סנסינג אלמנט, איזשהו רפורטג'ין, במקרה של למשל נלידיקסיק אסיד, יש איזשהו מקטע DNA שנקרא רק A. איזשהו מקטע DNA זה סוג של גן מסוים, שיודעים שהוא נקשר ל-NA. ואז ברגע שהוא נקשר, הוא מתחיל לבטא את הרפורטר ג'ין, שזה אנזים שנקרא אלקלין פוספטז. ואז בשביל שאותו אלקלין פוספטז, אנחנו נדע שהוא אחרי נמצא שם, אנחנו נוספים חומר שנקרא פארה-אמינופניל פוספט, או PAPP, שמנחות ה-ALP, שזה אלקלין פוספטז, הוא מוציא לו את הפוספט, פוספטז מוציא פוספט, מתקבל המולקולה פארה-אמינופנול, או PAP. כאשר אותה מולקולה PAP יכולה בנוכחות פוטנציאל מסוים להתחמצן על גבי אלקטרוד, אני מסור אלקטרונים, ולקבל עוד אלקטרוכימי. אז האלמנט המזהה שלנו, זה אותו מקטע DNA הרק A עבור נלדיקסיק אסיד, או יש מקטע אחר שנקרא סול A עבור ה-IQ, רעלן ה-IQ. הרפורטג'ין בעצם, זה אלמנט המזהה, המתמר המשני זה החיידק, מתמר את האות הרעלני לאות כימי, מולקולה שישר עכשיו למדוד, והמתמר הראשי זה אלקטרודה שאותה מולקולה כימית, אותה פארה-אמינופנול, יכולה להתחמצן וליצור זרם אלקטרוכימי. יש שאלות לגבי המכניזם הזה? במה בקהל. אז הנה פה יש עוד דוגמה מסוימת של איזשהו רעלן שמגיע מבחוץ, מגיע להגדיל DNA, לפלסמיד, ל-DNA בתוך החיידק, מגיב עם הפרומוטור ג'ין, פרומוטור ג'ין מחובר לרפורטר ג'ין, הרפורטר ג'ין בעצם מתחיל לעבוד גם, מייצר mRNA, מייצר בסופו של דבר חלבון, אותו אנזים שמנחו את הסובסטרט בעצם מייצר את התוצר. מי שיותר מכיר את זה בתור ג'ין אופרון, אז זה כאן הדוגמה הזאת, הרפורטר, הפרומוטור והרפורטר. יש מישהו שאלות לגבי התהליך הזה? זה מאוד חשוב שתבינו אותו. כן, ניבל. בעצם הרעלן שלנו הוא מחוץ לתא, אז איך עובר הסיגנל לתוך הגרעין? וזה לא כזה מובן לי. איך עובר הסיגנל לתוך הגרעין, אמרת? נכון, זה חיידק, נכון, זה לא לתוך הגרעין.
אוקיי, אז קודם כל... איבדתי את זה. הרעלן עצמו יכול לעבור דרך הממברנה של החיידק, דרך פורו, דרך הורים, דרך מנגנוני הכנסה של מולקולות בחוץ. יש כמה תגובות שונות, תלוי באיזה רעלן. ברגע שנכנס פנימה, פשוט חופשי לבוא ולעבור בעצם אקטיבציה עם אותו גן הפרומוטור. זה נחה השאלה? כן, אז הרעלה נכנס כאילו לתוך התא, ככה מזהים. כן. אוקיי. Okay. עוד שאלות. אוקיי. Okay. תבינו בעצם לראות דוגמה נוספת למטמר, במקרה הזה, מטמר ראשי ומטמר משני. זה הגיל, נכון? גיל, אמרת שמדובר פה על צורת חישה אלקטרוכימית, קטגוריה אלקטרוכימית. עכשיו בוא נראה את שאלה 4, קבוצה 4. קבוצה 4. קבוצה 4. לא בטוחים איזה קבוצה 4? מי הנעל של 4? טוב, מי שחרר שנעל של 4? קבוצה 6, ענינו על 4. אוקיי, אז בואו אתם תענו, אורן. רק אם תוכל להסביר את השאלה. כן. מה תפקידו של NA? מה תפקידו של PAPP? תאר את הניסוי המוצג בתרשים 6A. אוקיי. אז קודם כל נתחיל בניסוי. הניסוי בתרשים 6A, בסופו של דבר מדד את הזרם לאורך הזמן, שלושת הקומבינציות בין הבקטריה ל-PAPP, וככה ראו, היה אפשר לראות את ההבדלים בזרמים. ובעצם התהליך שקורה זה שמכניסים את NA לתוך המעבדה על שבב, והוא ביחד עם הרעלן יוצר... נוצרת תגובה שבהם מיוצר PAP, ואז אחרי זה ה-PAP נקשר לאלקטרודה, ובאמת רואים את הזרם שנוצר כאן. אז מה זה כל אחד? מה זה השחור? אז השחור זה, זה הבקטריה עם ה-PAPP, זה התגובה של בין שתיהם. אינדיוס בקטריה זה בקטריה שראתה את הרעלן, כלומר יצרה את האנזים, והוספנו את הסובסטרט שזה PAPP, והוא נוצר תוצר, אוקיי. האדום זה בלי ה-PAPP. ומה מקבלים? רק עם הבקטריה. מה זה? ומה מקבלים בעצם? אנחנו מקבלים שכמעט אין זרם. אין זרם, בעצם אין, למרות שיש זיהוי, אין סיגנל בגלל שאין את הסובסטרט, כן? ומה זה הכחול? הכחול זה רק ה-PAPP שאפשר לראות ש... קודם כל, יש לו איזשהו זרם התחלתי, ו... לא, זה כן נוכחות החיידק, אבל חיידק שלא ראה את הרעלן. אוקיי. ועדיין יש פה סיגנל. יש לי מישהו רעיון, או גם לך, למה עדיין רואים פה סיגנל, למרות שהחיידק לא ראה את הרעלן? אז... כמו שיודעים, ביולוגיה זה לא אפס או אחד. ביולוגיה תמיד יש לה עדיין, למרות שאמרתי לכם, הפרומוטור ג'ין הוא לא, הרפורטור לא מתבטא כאשר אין את הרעלן, זה לא נכון. תמיד יש איזשהו ביטוי מינימלי, מה שנקרא בזל אינדקשן. זה בעצם אורות הרקע שלנו, שעדיין החיידק עצמו עדיין מייצר ממש ממש מעט אנזים אלקלין פוספטאז, ולכן אנחנו עדיין רואים פה בעצם זרם שהולך ועולה. יפה, אוקיי. קבוצה 5, שאלה 5. בשאלה 5 שאלו
מה תפקידו של ה-IQ, מה תפקידו של ה-PAPG, ותראו הניסוי בתרשים 7A. אז אנחנו כתבנו שה-IQ הוא סוג של רלן, שמורכב משלוש חומצות אמינו, שעשויים צבע מים, ואותו אנחנו רוצים לזהות. ה-PAPG הוא הסובסטרט של אנזים, בטא-גלוטוזידאז, או איכשהו בצורה אחרת שאני לא יודעת לבטא. בטא-גלקטוזידאז. איך? גלקטוזידאז. וב-U7 מראים את ההשפעה של 7A, מראים את ההשפעה של ריכוז ה-QA על השיפוע, כלומר על ההשתנות של השינוי בזרם. קצב ההשתנות של השינוי בזרם האלקטרוכימי. נכון, אם הסתכלנו מקודם בדוגמה של מה שאורן דיבר, יש לנו בעצם קצב עלייה. אז השיפוע עצמו הוא באמת תלוי בריכוז ה-IQ, בריכוז הרעלן. קצב עלייה יותר מהיר ככל שמעלים את ריכוז ה-IQ, נכון. יפה. אבל אדר, השיפוע הוא קטן ככל שמעלים את הריכוז. אמנם יש עלייה בערך המוחלט של הזרם, אבל השיפוע הוא יותר גדול בהתחלה. לא. השיפוע עבור ריכוז, זה נגיד שיפוע עבור ריכוז, ריכוז נמוך. הכוונה היא שעבור ריכוז גבוה יותר, הוא יעלה יותר מהר. ועל השיפוע שמוציאים, הוא יעבור ערך יותר גבוה. כי כאן נניח בין 0 ל-1.5, יש שיפוע גדול יותר מאשר בין 1.5 ל-5. השיפוע, לא, הערך עצמו, כל נקודה פה, זה שיפוע, דיפרנציאל סלופ, זה יחידות של מיקרו אמפר לשנייה. הבנתי, הנגזרת השנייה כאילו היא... לקחו בעצם את התגובה הזאת כפונקציה של הזמן, התאימו, התאמתי בערך למצב ליניארי, והשיפוע עצמו, הערך עצמו פה הוצב כאן. הבנתי. אז זה השיפוע בעצם ערכים הולכים ועולים. של סטורציה מסוימת כמובן. אוקיי, קבוצה שש, לא, קבוצה שלוש, שאלה שש, תענו בעצם למה נבדק את אותו הניסוי, מדוע נבדק המשנה הבלתי תלוי? זה? קבוצה שלוש? בעצם מה שהם רצו לעשות כאן, זה לעשות איזושהי עקומת קיול, אז בעצם הם רצו לבדוק, כאשר משנים את המשתנה הבלתי תלוי, שזה ה-IQ, איך קוראים לזה? IQ, כן, הרעלן. כן, הרעלן, אז כאשר יש ריכוזים עולים של IQ, אז רצו לבדוק איך זה משפיע, ואז בעצם כאשר יעבירו את זה לניסוי במצב אמת, שלא יודעים מה הריכוז של ה-IQ, אז יוכלו לדעת מה האות שמתאים לזה לפי עקומת קיול שבנו. נכון מאוד, אז בעצם... הנקודה פה זה עקומת קיול, ורציתי שתסתכלו פה בעצם על, אם זה ציר, זה בעצם ציר, ציר ה-X זה הריכוזים השונים, הסיגנל שלנו לא תמיד חייב להיות זרם. הוא יכול להיות כל עיבוד שעשית על המידע, במקרה הזה, הסיגנל הוא השיפוע של כמה מהר עולה הזרם. קבוצה שאלה שבע. לפי דעתכם, אילו בעיות קיימות במעבדה על שבב המוצגת במאמר? האמת שלא מצאנו יותר מדי בעיות. די, תמשיכו. ניסינו לחשוב אולי לכיוון של שבאמת העניין הזה של הרדיוס או משהו כזה, אבל לא באמת הצלחנו למצוא איזה משהו... אוקיי. למי שיש איזושהי נקודה שרוצה להעיר פה, לגבי איזה בעיות? קבוצות 2, 4, 6, אחרים? אנחנו חשבנו על בעיה שבעצם מה שקושר את האנליט שלנו זה חיידק, זה בקטריה, יש לו אורך חיים. יכול להיות קצר, יכול להיות ארוך, אבל זה יצור חי. זה בהחלט. זה אחד החסרונות, אגב, של חיידקים או של חומרים ביולוגיים בכלל, שהם מאוד רגישים לשינויי סביבה, טמפרטורות, pH, רעלנים נוספים,
יש פה מערכת שיחסית מאוד רגישה וצריכה לשלם בתנאים מאוד מסוימים בשביל שתיתן לנו את הסיגנל שאנחנו בעצם התיינו אותו במערכת שלנו. כשהייתה רק שאלה אחת לגבי המערכת עצמה, מישהו שאלה, אז רציתי להראות שבעצם זה מערך של תאים אלקטרוכימיים, בעצם כל תא אלקטרוכימי, בשביל למדוד, אגב, זה שיטת חישה וולטמטרית, אנחנו צריכים שלוש אלקטרודות, אלקטרודת העבודה, איפה שעליהם ישבו החיידקים, אלקטרודת קאונטר, שהזרם בעצם זרם אליה, מהווקינג לקאונטר, ואלקטרודת ייחוס, רפרנס, שמאפשרת לנו ליצור הפרש פוטנציאלי מסוים על גבי אלקטרודת העבודה. וכל זה יוצר בחדרים נקיים בתהליך מיקרופבריקציה, עם מייקרופלואידיק צ'אנלס, וכל זה אנחנו בעצם נתחיל ללמוד כבר בשבוע הבא על איך מתחיל לייצר התקנים שכאלה. אז יש שאלות על לגבי המאמר? אוקיי. אני רק אסיים פה. אוקיי, אז תלסכם ולראות שאכן אנחנו על אותו גל, מה שנקרא. אילו שיטות חישה שונות יש? איזה שלושת שיטות החישה השונות של הלקטרוכימיות שגילינו, שעברנו עליהן? פוטנציומטר, אמפרמטר וולטמטר. פוטנציומטר, וולטמטר, וולטמטריק. פוטנציומטריק מודד מתח, וולטמטריק מודד זרם, וקונדקטומטריק מודד מוליכות. שאת מיסה. ולמה אמרנו שהזרם הולך ודועך כפונקציה של הזמן עבור מתח קבוע? הוא תלוי בשינוי של הריכוז של התמיסה. השינוי בריכוז של התמיסה בזמן. כלומר, כל פעם מסתכלים בכל נקודת זמן, כמה מולקולות השתנו לחידת זמן. ובמקרה הזה, בגלל שיש לנו מצב של דיפוזיה, שמתחילה להגביל את התהליך, כמות המולקולות שמתחמצנות ליחידת זמן הולך ויורד כפונקציה של הזמן. איך אפשר בעצם לגרום לכך שכן נקבל זרם קבוע במערכת כזאת? לשנות המתח כל הזמן? גם לשנות את המתח, אבל לא תמיד אנחנו יודעים, כלומר, אם המכנה המקביל הוא הדיפוזיה... להוסיף עוד יונים כל הזמן. להוסיף מה? עוד יונים, או לדאוג שהכמות תהיה סוג של אינסופית יחסית לגודל של התמיסה. או בעצם לגרום לכך שיהיה לנו בעצם השינוי המולקולות אחד זמן יהיה קבוע ליד האלקטרודה, ובדרך כלל אפשר לשמש את זה על ידי ערבוב. דיפוז, כל מיני ערבוב בכל הזמן, גרום לכך שכל מיני דוחף את המולקולות לכיוון האלקטרודה, ושומר על שינוי לחיית זמן קבוע. אז זהו, אז עברנו לסוגים שונים של מטברים אלקטרוכימיים, קצת נכנסנו, ניסינו לעשות אנליזה של כמה חיישנים אלקטרוכימיים שונים, וזהו, ושבוע הבא נתחיל לדבר על איך עושים את ה... איך מייצרים מעבדה על שבב, ואיך מייצרים את התהליכים האלה, איך אפשר ליצור גדלים מיקרונים ונאנומטרים, ואני מקווה מאוד שעם כל ההקלות בזמן האחרון, בסוף של דבר כן נוכל לייצר את, נוכל ללכת לאותו סיור בתוך המכון הפבריקציה, ואפילו הסיור באינטל. אז זהו, אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. ואם יש לכם שאלות, אתם יכולים להישאר אחרי השיעור ולשאול. אדר, נראה לי לקטיה יש שאלה. כן. בצ'אט. לא, יש שיעור רק, שבוע הבא יש שיעור רק בשני, לא? למה שרביעי? כן. אז תראה, הסילבוס, בוא נגיד, אני לי, דורון, צריך להוריד את, את הלוח זמנים הזה, בגלל שזה היה עוד מתוכנן עם הנסיעות שלי שמן הסתם התבטלו. אז כרגע יש לנו פגישות בימי שני, כרגיל, הכל בסדר, אני פה. אתה, אבל אתה לא יודע שום דבר על זה שחוזרים ללימודים או שחוזרים ללמוד בכיתה?
תראה, אני לא רוצה להפיץ פה שמועות, בגלל זה אני אוהב לחכות. נכון, לאתמול, למרות שהיום עדיין לא ישרו, היום בערב יהיה את האישור של ההקלות, מדברים על כך, מסתמן, כביכול, את כל הפרשנים שאומרים, שיחזור לכיתות של 15 אנשים, אבל העדיפות היא הלמידה מרחוק. כלומר, כל עוד אנחנו לא צריכים משהו בוודאות ללמוד אחד על השני, כאילו בעצם הוראה פרונטלית, כמו מעבדה, כמו סיור, ההוראה עצמה ממשיכה מרחוק. למרות שעוד פעם, בגלל אם עוד לא יודעים, אנשים מדברים על זה עכשיו, לכן אני נזהר עם הפירושים שלי. הבנתי, טוב, תודה. אוקיי, אז זהו, אז תודה רבה, ואם יש לכם עוד שאלות, אז אני פה. תודה רבה. תודה רבה. תודה.